שלום לכולם. היום אנחנו מכינים פרגיות. יש לי פה שתי חבילות של 3.5 פאונד פרגיות. אפשר לעשות רק חבילה אחת. אנחנו נעשה את זה במרינדה, מתקתקה חריפה, עם סילן ושום וכל מיני דברים מאוד טעימים. זה משהו מדהים ללקק את האצבעות, זה מתאים לחג, זה מתאים לשבת. אוקיי, אנחנו קודם כל עושים מרינדה. אז יש לנו רבע כוס שמן זית. רבע כוס זה לארבע, נכון? אז אנחנו נעשה עוד רבע כוס. נעשה כפול. אוקיי. פפריקה מתוקה. נשים ככה לעין, אבל לא ממש, קצת, שיחסה לנו ככה את כל השמן, אתם רואים? עכשיו יש לנו ארבע כפות סילן. אז אנחנו נעשה אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ונוסיף עוד, בגלל שזה כמות כפולה, נעשה עוד שתיים, נגיד עוד אחד ככה, שלוש, ונוציא מהכף. כף תמין, לוקחים תמין, זה עליה, זה נקרא תמין, ופשוט מוציאים את העלים שלו, שבערך יהיה לנו כף. שן שום קטושה. קטושה. אני אפילו אעשה שתיים ועוד אחד קטן. מלח פלפל. אנחנו נשים פלפל, ככה נכסה. ומלח. ככה. אוקיי, כולם רואים? עכשיו אנחנו נערבב את כל זה. אני מעדיפה בכל זאת לחתוך, שיהיה קצת חתיכות טיפה יותר קטנות, ולשים פה, תכף אני... אוקיי, חתכתי את כל הפרגיות, לחתיכות פשוט קצת יותר קטנות. עכשיו אנחנו פשוט נערבב. זהו! עכשיו הפרגיות במרינדה, אני אשים אותן, אני נגיד הכנתי עכשיו, אצלי 10 בבוקר, ואני אתגן את זה לקראת הארוחה, זה יהיה הרבה יותר משעתיים ואין שום בעיה עם זה. אוקיי, אז כשיצא ממרינדה, אני אמשיך. אוקיי, הפרגיות היו במרינדה לפחות איזה 5 שעות, ועכשיו מתחילים את התהליך בישול. אנחנו ממש לפני ארוחת ערב שבת, וזה התהליך. חיממתי מחבת גדולה, ואנחנו לוקחים את הפרגיות ככה מהמרינדה שלהם, איך שהם יצאו, ועם המרינדה ככה, בלי לשים שמן ולוחות בלי כלום, תולים את זה על המחבת. אוקיי, הנה הפרגיות התקדנו, הפכתי אותם לכמה פעמים, לחצתי ככה שזה התקגן. עכשיו תראו, אני לוקחת, בואו נתם אותו, מי למעלה את זה על השיער? אני לוקחת מגש יפה, אני שמה עלים כאלה לסלט, ככה. אבל אני מסתירה. אני לא אקור. ככה, אני שמה עלים. אפשר גם קצת ארוגולה, זה טעים שזה נתפס אחרי זה ככה קצת. עכשיו אנחנו שמים את הפרגיות על זה. אם לא, אז אני אקסן את זה במקרר. עכשיו זה ככה מאוד מאוד יפה, אוקיי? עכשיו אנחנו עושים על זה רוטב. אז ככה, אנחנו שמים רבע כוס שמן זית, נשים 4 כפות משמשים חתוכים לקוביות, שתי כפות אגוזי מלך, שתי כפות שקידים מולבנים פרוסים, 4 כפות פיסטוקים כלופים וכלויים, שתי כפות סילן, שתי ענפי תמין, אני תמיד לוקחת יותר, אני לא מרגישה ששתי ענפים כאלה זה מספיק, זה לא נראה לי, אני לוקחת יותר. ואז יש לנו מלח, פלפל, ויש לנו חצי כוס יין לבן. אני עשיתי יין לבן, פשוט אני קונה לבישול. אנחנו שופכים את השמן זית למחבת. אנחנו מוסיפים את המשמשים. נערבב את זה קצת. משמשים.
אנחנו נשפוך את אגוזי מלך, את השקידים, פיסטוקים, ענפים של מין, שמים מלח, לא יותר מדי, שמים פלפל, גם כן לא להגזים, ומוסיפים את הסירן. אחד, שתיים, אני אוסיף קצת יותר, אוסיף שלוש, סירן, קצת יצלה ויהיה כזה שרוף וטעים. לא, אני קודם רוצה לתגן את זה קצת, שזה קצת יהיה כזה צלוי, ממש כמה דקות, זה נעצלה ממש מהר, ואז אני אוסיף יין לבן. אוקיי, השנייה שפכתי לי פה את היין, זה נצלה לי קצת, ועכשיו אני פשוט מצמצמת את היין. כמו שאתם רואים, תראו, ככה זה, כשזה כבר קרמלייז, וזה כבר ממש, כמו ריבה כזאת. ועכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם שמים על הצלחת את הרוטב. תראה, אתם רואים איזה יופי? ככה זה נראה. תודה רבה, בתאבון. ביי.